יש עניין לא ללוש יותר משיעור שמפרישים ממנו חלה. כי אז זה קשה להשתלט על זה. אז יש כל מיני דעות על כמה זה השיעור שממנו מפרישים חלה. 560, בסדר, אבל להחמיר, אז אנחנו עושים, כל פעם אנחנו עושים חצי קילו. יש כאלה שעושים אפילו פחות מזה. יש כאלה שמחלקים את זה ל-100 גרם, 100 גרם, 100 גרם. אנחנו נוהגים לעשות חצי קילו. זאת אומרת, כל אחד כזה זה קילו, אז אני, כל פעם שאני עושה עיסה, אז אני עושה חצי מהכמות שיש לי, אז ככה אנחנו יודעים שאנחנו בעזרת השם מסתדרים עם זה. נתחיל עם קצת פחות, נתחיל אולי עכשיו עם שליש קילו, כי זה עד שאנחנו נראה שאנחנו מסתדרים עם זה, ואז אחר כך נשים איתם. בסדר? לשם מצות מצווה. שם, קצת מזה. בסדר, אז זה בערך שליש. זמן שהמים מגיעים בכלא. בסדר? מי לוקח זמן? אני. אתה לוקח זמן? יש מיד. בשם מצאת מצווה. אם עושים מעט מים, אז זה מאוד מאוד קשה ללוש את זה. אז צריך כל מיני מכונות כאלה גדולות בשביל ללוש את זה טוב. כששמים קצת יותר מים, אז נלוש יותר בקלות, אבל אז זה יותר דביק. אז צריך יותר להיזהר שלא ידבק לנייר, כי אז אחר כך זה מסתבכים עם זה. אם זה נדבק לנייר, אז זה אחר כך בעיה באפייה. כן, נו על צד אחד, שתי צדדים. אפשר להתחיל עם היד, אפשר להתחיל עם היד, לא עם המרוך, לא עם המרוך. אפשר גם, זה לא שחובה לעשות עם המעבר, אפשר גם לעשות רק עם היד. רק צריך להשתדל שזה יהיה דק. כל הפעורים תנסה לאסוף אותם לתוך המצע. כל הפעורים שנשאר לך שם, תנסה לאסוף אותם לתוך המצע. לא, קודם כל אנחנו נסתדר עם אחד, אחר כך נעשה. אבל לא עזור מזה. מה? לא עושה. זהו, תעבור יאללה, תעבור. עושים נגיעה אחת עם המערוך והופכים את זה. לא עושים פעמיים עם המערוך. לא יחמיץ. כי אז זה נדבק. אתה רואה, זה נדבק לך כי עשית יותר מדי עם המערוך. פעם אחת עם המערוך ולהפך. את הניירות האלה תשים פה בזה, בסדר שלא יקבלו תורי שם את הנייר הזה, טוב? תשים שם אחר כך, תשים את הנייר הזה. צריכים מזלג. בוא, נעשה שלום, בוא תעשה את הזה. בוא תעשה פה, בוא תעשה פה. תעבור רגע לחתיכה. לא לעשות צורה. תביא חתיכה? כמה שיותר, אבל לא לעשות צורה. חתיכה קטנה. אתה משיך ללוש? זה תפלו איך אני עושה, בסדר? תפלו איך אני עושה. אני קודם כל, אני מתחיל עם היד ככה קצת, לעשות את זה ככה כמו פיצה קצת. בסדר? עכשיו אני מברך את המערוך. אני מתחיל מהאמצע של המסע, מרדד, מופך אותי. רואים? אתם רואים איך שאני כל פעם מופך את המסע? כל פעם אני אומר מהאמצע של המסע, החוצה. מביאים את הרעיון? אם מישהו צריך להשתעל, אז להשתעל לתוך המחלק, טוב, לא לתוך היד. נכון. רק מחמיץ. הוא מה יעשה אחריו, הרב? מה? בשתי צדדים? כן. תמשיך. אתה יכול להעביר לו שיעשה חורים? נה, תן לו גם לעשות עוז. הוא גם צריך לעשות. עושה פתני. כן. לעשות?
זה מוכן המצע הזאת? פה. פה מוכנה. הוא ירד, כן. תסקר, תסקר, תסקר. תסקר. שייכם. השם שמח בכם. רגע, ועשינו קצת לבנות. כמה בבנות, כמה בבנות. כמה, כמה בבנות. כל הכבוד. יש פה עוד אחד מוכן? יש עוד אחד אצל הירוק. זה יופי, מצוין.